הכי פחות טובה שלי? פרפקציוניזם. בשבילי בבקשה הפוך, חזק, על בסיס מים, עם חלב, דל שומן, בלי קצף. שרה מאוד יפה, אבל זה לא הסולם המקורי. בכל זכוכית. עם ידית. פעם קודמת שכחתם לי. אנחנו בבית לא מחזיקים שוקולד, אנחנו נותנים לילדים תמרים לקינוח. את חטופים לא ראיתי, אבל הומלן? מצוין. כמה זמן לוקח לה? אני מתבשל פה. לא, אני לא מכיר את זה, אין לי פייסבוק. יפה, יפה מאוד. כמו שאומרים, כל ילד והקצב התפתחות שלו. זה עם איתן הוק, גווינית פלטרו, ובתפקיד אורח גם מגיעה אן הת'אווי, את חייבת לראות את זה. זה יבוא לידי ביטוי בטיפ שלה. וזה מספיק טוב לך? טוב, אצלי רק המוזיקה שוקלת 30 ג'יגה, אז... הנה עכשיו תשמע את השיר שוב, רק הפעם תקשיב לבאס. כרוכית, ג'ימייל כמובן, קום. את יודעת שבאיטליה זה מותג של עניים.